היי, מה נשמע? היום אני עומד לגלות לכם את הגיל שלכם. כן, שמעתם? נכון, אני עומד לגלות לכם את הגיל שלכם, למרות שאתם יודעים אותו. אז אם הצלחתי, תרשמו לי בתגובות. אז בואו נעבור. השלב הראשון הוא לבחור מספר מ-1 עד 10. כן, פשוט לבחור מספר מ-1 עד 10. אני למשל אבחר 3. סבבה. שלב שני, להכפיל את המספר ב2. סבבה. אוקיי, שלב שלישי זה להוסיף 5. ושלב רביעי זה להכפיל את המספר ב50. לי יש 550. כן. ושלב שישי, אם הייתה לכם יום הולדת השנה, אז אתם תוסיפו 1767. אם לא הייתה לכם יום הולדת השנה, תוסיפו 1766. עכשיו נעבור לשלב האחרון. סבבה? והשלב האחרון הוא כזה, להפחית את מה שיצא לכם בשנה שבה נולדתם. אני למשל נולדתי ב-2007, אז אני אעשה פחות, 2007. אז יצא לי 309. סבבה, אז עכשיו איך אנחנו יודעים מה הגיל שלכם? שתי הספרות הראשונות, הספרה הראשונה הוא המספר שבחרתם. שתי ספרות האחרונות זה הגיל שלכם. אז הנה, עבד לי מצוין. אני בחרתי 3, והגיל שלי זה 9. אם הצלחתי לנחש, באמת, תרשמו לו בתגובות. ואת השיטה הזאת אני לא המצאתי, אני לקחתי מתוך ספר. כן? אם אהבתם, תעשו סאב ולייק. אם הצלחתי לנחש את הגיל שלכם, תרשמו בתגובות.